ביטוח. זה אולי קצת משעמם. אבל חשוב מאוד. אז איך עובד הביטוח שלנו? נורא פשוט. לנו יש ערך מומלץ לכל פריט. ואתם מחליטים אם מתאים לכם, או קובעים ערך אחר. לעתים רחוקות. מאוד מאוד רחוקות, מאוד. עלול להיגרם נזק לחפצים שלכם במהלך ההובלה או ההחסנה. רק פריטים שמופיעים ברשימה יהיו מבוטחים. והפיצוי על כל פריט יהיה לכל היותר המחיר שקבעתם. שימי לב, אני לא מתבדח פה, כי זה נושא רציני. כל הכבוד, אבי. וכמה זה עולה? עלות הביטוח היא 1.80 שקל עבור כל 1,000 שקל שווי תחולה. כך שאם הערכתם את שווי התחולה שאתם מארחים אצלנו ב-10,000 שקלים, תשלמו עבור הביטוח 18 שקלים בכל 30 יום. נשמה, הרגת אותנו עם החישובים. מסובך? נשמח להסביר שוב בטלפון. חשוב להדגיש, אנחנו לא מאפשרים החסנה ללא ביטוח, וזאת כדי להגן עליכם ועל התחולה שלכם. אבל אם תרצו לבטח באופן עצמאי ולא דרכנו, זה בסדר גמור מבחינתנו. רק תעדכנו, אפילו בוואטסאפ, הכי פשוט. זהו, לא כזה מסובך. עזבי, אני לוקח עם חופש. מרחים חפצים, החסנה נעימה.